ישנן דרכי פרסום רבות. במקרה הטוב, אנחנו מתעלמים מהפרסומת. במקרה הרע, מתעצבנים. לנו יש הצעה שתגרום ללקוח לפרסם את בית העסק שלך בעמוד הפייסבוק האישי שלו. פלא אוזן. מה זה פלא אוזן? פלא אוזן היא אפליקציה פרסומית יעילה, שדרכה ניתן להביא לקוחות דרך הזמנות של חבריהם בדף הפייסבוק. אתה מציע ללקוח הטבה, שעל מנת ליהנות ממנה, כל מה שעליו לעשות הוא להירשם דרך אפליקציית הפלא אוזן. המודעה שלך קופצת בדף הפייסבוק שלו, וכך יצא שהוא מפרסם אותך. לאדם ממוצע יש 200 חברים בפייסבוק. המשפחה לא רלוונטי, חלק מאלה לא בקטע. איתם אני לא באמת בקשר. נשאר רק איזה שליש, שזה 60. 60? אדם אחד הצליח לחשוף אותך ל-60 לקוחות פוטנציאליים, ולכל אחד יש עמוד פייסבוק משלו. פלא אוזן היא שיטה יעילה למגוון בתי עסק, הפועלת באותה הדרך שמביאה לך חשיפה מקסימלית ולקוחות מרוצים. או שאפשר גם ככה. פלא אוזן, עלות מינימלית, חשיפה מקסימלית.